בן איש חי מביא בפרשת ויצא בשנה שנייה את דיני צאת השבת. קודם כל הוא פותח בכך שמאחרים תפילת ערבית כדי להוסיף מחול על הקודש, וצריך להוסיף זמן שהוא ודאי לילה. יש אנשים שקצת ממהרים. לפעמים יש לזה צידוק, לפעמים אין לזה צידוק, זה סתם הרגל. אז צריך להתרגל שיהיה מושך ומעריך בתפילה ועניית ברוך שם וברוך לעולם ועד, ויועיל להצלחה. כך כותבת, ברכו גם במוצאי שבת בתפילה, בתחילתה וגם בסופה לפני לנשבח, לומר את זה לאט. ואחר כך הוא אומר, הוא מביא את הזוהר הקדוש שכותב דבר מאוד מעניין, שיש כל מיני מזיקים שיכולים רוחניים להצמד לאדם וצריך לגרש אותם. אנחנו עושים את זה בשלושה שלבים. השלב הראשון כשאנחנו אומרים בתפילה תחו נתנו, זו הפעולה הראשונה. הפעולה השנייה שאומרים מזמור שיר של פגעים, זה יושב בסתר עליון, ומצווה לומר את המזמור הזה בעמידה, לא בישיבה. והדבר השלישי, שאנחנו עושים את ההבדלה בקול רם, ואז ובזה נעקר ונתלש כוח החיצון שלהם, והם פורחים לגמרי לעניין. אז יש מעלה מאוד חשובה. הוא מביא גם מנהג, שכך היה בילדותנו. החזן בתפילת ערבית היה קורא את התחו נתנו בקול רם. אז הוא כותב שזה במקום שיש שמי ארצות, כדאי לומר את הכל כדי להוציא אותם ידי חובה או שהם יגידו איתך. אבל יש גם אנשים מבוגרים שלא כל כך רואים טוב, וטוב שגם בימינו, אף על פי שכולם עם סידורים, לפחות להגיד את תחו נתנו קצת את ההתחלה בקול רם, על מנת להזכיר לאנשים. וכמובן, כמובן שהוא כותב על המעלה הגדולה מאוד של סעודה הרביעית, ומצווה לעשות אותה בלחם, בפת דווקא ולא בדבר אחר, שזה גם מצווה ללוות את השבת, לדעת הרמב"ם, זה חלק ממצוות קידוש שבת שמקדשה מדאורייתא בכניסתה וביציאתה, שנזכה לכל שפע ברכות אמן ואמן.